סולמות בזמן. סולמות בזמן. על האבולוציה של המוסיקה והתודעה. עם דני שוורץ ואורחים, ובשיתוף מרכז פיליציה בלומנטל למוסיקה. שלום שלום, שבת שלום אולי אפילו אפשר להגיד. ואנחנו בעוד תוכנית של סולמות בזמן, התוכנית שמספרת על מוזיקה ועל תודעה ועל ההתפתחות של השתיים, זו לצד זו. והיום יש לנו, אנחנו מתחילים את התוכנית עם אורח וקוראים לו חיים טוקצ'ינסקי. שלום לך חיים. שלום דני. ואני חייב להגיד שמאוד הופתעתי כשראיתי אותך בפעם הראשונה, ואני בטוח שאני לא הראשון שאומר לך את זה, כי אני די רגיל בדרך, אתה יודע, לסוג מסוים של אורחים מוזיקאים, והנה אתה בא לכאן נער עול ימים, או שרק נראה נער עול ימים. אני חושב שיותר נראה אני כבר. נראה? בן כמה אתה? מה אתה אומר? לפי המראה הייתי אומר 27-8. בדיוק 27, כל הכבוד. כן? כן. למרות שבהתחלה אבל חשבתי פחות. ועדיין, אני חושב שאתה צעיר האורחים בתוכנית הזו. ואני רק, אני מקווה שזה לא מביך או פוגע או משהו כזה, אבל אני גם רוצה לומר למאזינים שאתה שונה גם מכיוון שאתה יהודי חובש כיפה שחורה עם פאות, שזה גם מחזה לא שכיח במחוזותינו המוזיקליים. אתה יליד ירושלים? לא, אני במקור מהצפון, אבל אני גר בירושלים כבר 12 שנה. איפה בצפון? קריית מוצקין. אוקיי, מהקריות. כן. ואתה בוגר האקדמיה למוזיקה? בירושלים. נכון. באיזה גיל הלכת ללמוד שם? אני התחלתי כשהייתי קצת פחות מ-18, ועשיתי שם תואר בפסנתר, תואר בקומפוזיציה. במסגרת 4 שנים או שתואר ואחר כך עוד תואר? זה לקח לי קצת יותר בגלל שלא היה לי כסף לעשות 2 תארים, אז אני קודם התחלתי בקומפוזיציה, ואז קיבלתי מלגות מאקדמיה ומקרן שרת, ואז עשיתי במקביל. והיום אתה גם עובד באקדמיה למוזיקה, ואולי אנחנו גם, לא אולי, בטוח אנחנו עוד נשמע על זה. והיות ואני אוהב לחלק את התוכנית ככה שאנחנו לא מדברים הרבה, אלא מדברים ושמים מוזיקה ומדברים ושמים מוזיקה, והייתי רוצה שנשים את הקטע המוזיקלי הראשון שהבאת איתך, אבל אולי תקדים ותאמר כמה מילים על מה אנחנו הולכים לשמוע. עכשיו? הקלטה הראשונה שהבאתי זה הקלטה שלי, מנגן רפסודיה הונגרית, מספר 10 של ליסט. אז קודם כל זה נחמד, כי אנחנו בדיוק במאה ה-19. התוכנית שלי עוברת כרונולוגית על תולדות המוזיקה כולה, מקדמת דנן ועד היום, ועכשיו התחנות שהגעתי אליהן זה המאה ה-19, אז יופי, ליסט זה המאה ה-19, ואתה מנגן רפסודיה, שרק אולי קצת כמה לי, מה זה אומר רפסודיה? שאנחנו מדברים כצורה מוזיקלית. זה מבוסס על מוזיקה צוענית עממית, מוזיקה הונגרית עממית, ומפותח פסנתרנית מאוד. אוקיי, אוקיי. בשביל להפגין את היכולות של המבצע. ליסט, באמת, גם דיברנו על מלחינים לאומיים, שלקחו מוזיקה עממית מקומית, והכניסו אותה להיכל המוזיקה האמנותית. ליסט הוא אחד מהם, הוא עשה את זה עם מוזיקה צוענית, והרפסודיה באמת היא איזושהי צורה שהיא בסך הכל מאוד פתוחה, חסרת חוקים כמו של הסימפוניה או הסונטה, היא הרבה יותר חופשייה. היא רפסודיה, כמו על פני המים, שתים. אז אנחנו נשמע רפסודיה מספר 10 של ליסט. בבקשה. Thank you.
בראבו, בראבו, לחיים טוקצ'ינסקי, שיושב כאן מולי. מה ששמעתם זה היה קטע בנגינתו. כשאתה מנגן קטע כזה, מה החיבור הזה גם לליסט, לעולמו המוזיקלי רוחני, וגם למוזיקה עצמה, איך, מה זה עושה לחיים טוקצ'ינסקי? מה ספציפית ליסט מה עושה לי? ליסט, כן, בוא נתחיל מזה אולי, מליסט. ליסט, אני קודם כל אני מאוד נהנה לנגן את זה, אפילו ברמה הפיזית. זה מאוד מאוד נעים, אני מרגיש את עצמי פסנתרן. כי הוא היה פסנתרן וירטואוז שידע לכתוב. הוא ידע לכתוב נוח, והוא ידע מאוד נפלא. נוח לפסנתר, וזה נפלא. נשמע טוב, וזה באמת כיף. זה יפה שאתה אומר שהוא כתב שהוא זה נוח, כי למי שלא מנגן אולי לא יבין, מה זאת אומרת הוא כתב נוח לפסנתרן? תסביר מה זאת אומרת שכותבים נוח לפסנתרן. אני אגיד מה, כי יש הרבה מלחינים שהם לא כל כך נגנים. היום זה עוד יותר נפוץ מפעם, שהם לא יש מנגנים. יש מחשב. כן. כן, לא, אבל פעם כל נגן, כל מלחין הוא היה גם נגן. בטהובן היה גם פסנתרן, ומוצרט היה גם פסנתרן, ושוברט היה גם פסנתרן. והיום רוב המלחינים הם בעצם לא מנגנים בשום כלי, ואז יש הרבה דברים שהם לא נגינים, או כמעט לא נגינים, או מאוד קשים, או גם אם הם קלים, יש דרכים אחרות לכתוב אותם שהם יהיו יותר טובות, יותר אפקטיביות. אבל גם מלחינים שהיו פסנתרנים כמו שוברט וכמו שומן, הכתיבה שלהם היא הרבה פעמים, היא הרבה פעמים לא פסנתרנית, כי הם שומעים שהם כאילו מרגישים שהם חושבים על תזמורת או כן, על הרכב כן. כלי אחר כשהם כותבים. וזה יוצר הרבה דברים שהם באמת לא, מאוד לא נוחים לנגינה, או לפעמים צריך ממש לרמות בשביל לעשות את זה. וליסט, אתה פשוט מרגיש שזה יוצא משם, זה יוצא מהפסנתר, וזה הכי אפקטיבי שיכול להיות לפסנתר. אתה יודע שליסט לא רק היה פסנתרה נפלא, הוא היה גם החתיך הראשון של... אתה יודע ש... הוא היה מציב את הפסנתר שלו על הבמה בצורה מיוחדת, כדי שיראו את הפרופיל היפה שלו. הוא היה כובש נשים מעין כמוהו, רומנטיקן עד הסוף, הוא היה ממש ממש שם את הפסנתר כדי שיקלטו את הזווית היפה, היה מתלבש מאוד יפה. הוא היה החתיך הראשון של העולם הקלאסי. טוב, תשמע, אם זה השיקול הזה, אני צריך תמיד לנגן עם הגב. למה? אתה נאיך עם טוקצ'ינסקי. תודה, תודה. אל תמיד בערכך. אז יופי של נגינה. תודה. שומעים את הכישרון, ותגיד לי, מה הולכים לשמוע עוד עכשיו? וואו, מה הולכים לשמוע? אני הבאתי שיר שהלחנתי למילים של שין שפרה. מהו השיר? מהו השיר? השיר נקרא לא פרח, הוא הולחן במיוחד לערב שנערך לשין שפרה בצוותא לפני כמה שנים. היא משוררת... היא משוררת, אני... ירושלמית? לא, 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 היא משוררת, היא גרה במרכז. לא מכיר. לא מכיר, הרבה מאוד לא מכירים. שין stands for שושנה? שין, לא, שיפרה זה השם הפרטי, ושין זה כאילו שיפמן שמואלביץ'. וואה. אז בשביל זה, כן, כן, שין שיפרה. שין שיפרה. שין.
אז עשו לה, ערכו לה את הערב הזה, ואחרי הערב הזה היא זכתה בפרס אמת, ובעוד איזשהו פרס ספרותי מאוד חשוב. היא הייתה חוקרת, היא נפטרה לפני שנה וחצי. בת כמה? אני לא יודע, אני לא עד כדי כך הכרתי אותה. אבל היא הייתה חוקרת תרבויות עתיקות, היא תרגמה מאקדית ומשומרית, וכתבה שירה נשית. והשירים שלה הם כמעט לא הולחנו משתי סיבות. קודם כל, בגלל שהיא לא מספיק מוכרת, דבר ראשון. דבר שני, כי הם לא מחורזים, והם לא ממושקלים, והם מאוד מאוד מפוזרים אסוציאטיביים. אז בשביל אותו ערב במיוחד הזמינו שירים. ובין היתר אני זכיתי שממני. אז אתה הלחנת שיר, ומי השיר את השיר? הלחנתי כמה שירים, ההקלטה הראשונה שהיא פה היא בביצוע של דניאלה סקורקה. שאז היא הייתה סטודנטית, והיום כבר זמרת מאוד מאוד מצליחה, ובצדק היא באמת זמרת נפלאה. על מה חשבת שכתבת את השיר? מה היה, מה ניסית להביע לחבר? אוקיי, ביקשו ממני לכתוב שירים, ארבעה שירים, ואני הלחנתי שלושה שירים, והייתי צריך להלחין עוד שיר, וחשבתי, מה? ישבתי ככה עם הספר באוטובוס, מירושלים לחיפה, וקראתי שירים, וקראתי וקראתי וקראתי, וזהו, כשהגעתי לשיר הזה לא פרח, אז אני קראתי אותו כמה פעמים, ופשוט בתוך האוטובוס אני התחלתי לשמוע, וזה באמת השיר הכי, איכשהו הכי קל שיצא בכל מחזור, בכל מחזור השירים האלה. השירים האחרים הם יצאו מאוד מאוד דרמטיים כאלה, וזה שיר שהוא... על מה חשבת? על פסטורליה? לא, אני חשבתי על המילים, אני קראתי את המילים, אני חשבתי על המשמעות, חשבתי על הסיפור, ואיכשהו זה... רק אז תן לנו על קצה המזלג אולי שתיים, שלוש שורות. על מה השיר? זה שיר זה שיר על אישה שקמה בבוקר, מסתכלת מהחלון רואה את הפריחה, רואה את היום היפה, והיא מרגישה צעירה ורעננה. ואז היא יוצאת ואז היא רוצה לצאת ולבלות, מתלבשת יפה, והיא רואה את ההשתקפות שלה במראה, ובבת אחת, זהו. משתנה מצב רוחה. השלייתה פגה, היא אומרת, את חשבת שאת צעירה ויפה, את חשבת ש... והחיים פתאום מסתגררים להם. כן, כן, כן. וזה השיר הכי אופטימי במחזור. אוקיי. אז בואו נקווה שהוא עולה לי עכשיו. פעמים בוסה לנו זה, אבל הנה. אנחנו פה הרבבנו שני יצירות שונות, אז אנחנו עוד פעם נתחיל עם השיר. Goodbye.
בראבו, בראביסימו, חיים. תודה. יפה מאוד, מעולמות שונים יש בשיר הזה. גם מהמיוזיקל וגם... שמעתי פתאום את גרמניה של פעם, כזה... מה קורט וייל? גם, ואלה שקדמו לו בשובר, בחגיגות השוברטיאדות וכאלה, כל מיני שירים... יפה, אהבתי מאוד, אהבתי מאוד את הערבוב הזה של, והמיזוג הזה, ומי הזמרת עוד פעם? דניאלה סקורקה. דניאלה סקורקה. ועכשיו את אומר שאנחנו הולכים לשמוע את אותו שיר, אבל בביצוע ג'אזי. בביצוע של זמרת ג'אז. זה הפקה קולית שנה, זה מקונצרט שעשינו מוקדם יותר השנה הזאת. זמרת מאיה פנינגטון, היא שרה עם אבוקה פיפל. אוקיי. בעבר, והיום היא שרה בארץ בכל מיני הפקות, והיא נהדרת, כמו שתשמעו. ואתה עשית את זה במסגרת מה? בפליציה בלומנטל בעצם. בפליציה בלומנטל ובפסטיבל שהיה בירושלים למוזיקה עברית. שזה היה, התוכנית הייתה מה? עוד פעם, התוכנית הזו הייתה? זאת הייתה תוכנית שאני עשיתי בשיתוף עם אקום. קונצרט אחת בירושלים במסגרת פסטיבל שנקרא מתנ"ך לפלמ"ח. נחמד. כן, שזה מוזיקה יהודית, והשני בפליציה בלומנטל פה בתל אביב. שגם היה מוזיקה ישראלית יהודית. כן, זה קונצרט של מוזיקה, רק מוזיקה ישראלית היה. אוקיי, אז אנחנו נשמע עכשיו את אותו שיר בביצוע ג'אז. בביצוע של זמר ג'אז. ואנחנו הולכים למסע בעולם אחר. בוא נראה. ככה, אז יש לנו בעצם פה את אותו שיר, אבל עם בקוליות שונה הייתי אומר. כן. הקוליות הקודמת שיותר הייתה שייכת לעולם האופראי או המוזיקה או השירה האמנותית, ופה באמת שירה שהיא יותר בכיוון ג'אזי. ואנחנו מנסים לפענח את טבעו של הקטע הבא שהבאת לנו, שהוא נשמע כך. מתחילת אדם אנחנו מצפים לפריחה שהתברך בה בחצרנו השזים. אני לא שומע כלום. אתה לא שומע? אני לא שומע שום דבר, גם אין לי אוזניות, אז אני לא יודע מה קורה. אנחנו ננסה להתגבר על התקלה הזו שאין לך אוזניות, ו
ואתה שומע עכשיו מה? כן, מה אני שומע? זה שיר שהלחנתי למילים של אמיר גלבוע. כן. כן, ושר זיו שליט, וזה גם מהופעה שעשינו בפליציה בלומנטל. והשיר, זאת אומרת, זה אותה הופעה של מוזיקה ישראלית-עברית. זה היה בכמה הופעות, אבל ספציפית ההקלטה הזאת, אני חושב שזה מאותה הופעה. והשיר הזה הוא על מה ועל מי? על מה ועל מי? זה שיר על פריחה באביב, למילים של אמיר גלבוע. זה שיר, כן. אז הנה לנו עוד פריחה באביב. אנחנו לא שומעים אותו? אנחנו נשמע, אנחנו ננסה גם לארגן לך דרך לשמוע אותו אפילו. תודה. עד כדי כך אנחנו נהיה נחמדים עם חיים טוקצ'ינסקי והשיר הבא. מפריעתו. והעץ כולו חד, הופקעה פנים חרוזות על שבטים, וליבותינו רוקשים נערה, ורחות מורת חושם מעטים. כולו חג, הופקעה פנים עם חרוזות על שבטים, וליבותינו רוקשים נערה, ולחות מורת חושם מעטים. ואנחנו רואים אהבה של ימים ושנים, ואל עתיד רחוק מביטים. ומרגע לרגע על הענפים עוד ועוד ניצנים נמצאים. והעץ כולו חג, הופקעה פנים עם חרוזות השבטים, וליבותינו רוקשים נערה. זה היה עוד אחד משיריך. נכון. ובוא אולי תספר קצת על עשייתך בתחום המוזיקלי. אתה עושה המון דברים. כן, אני משתדל. אני מאוד... גם מוזיקה, גם בתחום של המוזיקה קלה, כמו שכבר הצלחת לספר לי, פרנק סינטרה מצד אחד. מצד שני, כתיבה ל... אני סיפרתי לך את כל זה כשאף אחד לא שמע את זה. נכון, אז זה הזמן לספר שכולם ישמעו את זה. שכולם ישמעו את זה. אז אני... רגע אחד. מההתחלה, מה אני עושה? מה, אוקיי, מה אני עושה? כן. אני מנגן, זה מה שאני עושה. זה כששואלים... אני אשאל לכם, אתה מנגן, אוקיי, אתה מנגן על הפסנתר. נכון. סוג המוזיקה שאתה כותב, מה קוסם לך? איזה סוג אתה אוהב של מוזיקה לכתוב? אוקיי, אז אני חושב שבאמת מוזיקה שאני כותב היא הרבה משקפת את האקלקטיות של העשייה שלי. אוקיי. כי אני סיימתי, אני מגיע מרקע של מוזיקה קלאסית מאוד, כי אני באמת סיימתי את האקדמיה, ואני מנגן קונצרטים של מוזיקה קלאסית, אני מלווה זמרים, אני מנגן... יש מלחינים מסוימים או תקופה או ז'אנר בקלאסית שאתה... שאני אוהב מה, לנגן? כן, שאתה יותר מנגן מופיע עם זה. אני מאוד אוהב לנגן מלחינים מהמאה ה-19 יותר, או מהמאה ה-20, בגלל שזה באמת... כתיבה יותר פסנתרנית. זה כאילו יש לי יותר מקום, אז אני מאוד אוהב לנגן ליסט, שופן, רחמנינו, ו... בגלל שזה יותר... דיבוסי רבל. כן. בגלל שזה באמת יותר מביא לידי ביטוי את הפסנתר. זה לא שאני לא נהנה, אני מאוד נהנה לנגן גם בטהובן, ואתה יודע, מלחינים מוקדמים יותר, אבל איכשהו זה פחות
אז אני אולי יותר נהנה לשמוע מלנגן הרבה פעמים, כי זה פחות פסנתרני, זה פחות נותן, נותן פחות מקום לפסנתרן. לאמן ולאדם? כן. אוקיי, אני יכול להבין את זה, כן. ובכתיבה שלך יש איזושהי נטייה למה יותר, לקהל קלאסי, ג'אזי? אז יש לי כל מיני, זה גם תלוי בתקופה ותלוי במה אני עושה באותו זמן. כי כן. השירים ששמעת עכשיו הם קצת יותר... אז השיר הראשון הוא היה יותר תיאטרון מוזיקלי קברי, ואני חושב שבאותה תקופה אני ניגנתי איזשהו באמת מופע של קברי, וגם... והשני היה קצת יותר ג'אז, כי אולי ניגנתי ג'אז באותו זמן, אבל באמת, אני גם מנגן קברי, גם מנגן ג'אז, אני מנהל מוזיקלי של מחזות זמר בשנים שתי האחרונות. שתי קבוצות של מחזות זמר בירושלים. שתי קבוצות שאני, כן, ואני גם מוזמן מבחוץ בשביל עוד הפקות. אהה. Mm-hmm. אז זהו, שאני מנצח על הלהקה, ואני מכין את המקלה בחזרות וכולי, ומנגן בהופעות. אז אני לא יכול להגיד שאני לא מושפע מזה. כן, כן. וכמובן שבילדותי אני מגיע ממוזיקה של יידיש, ומכזה אני לא יכול להגיד שאני לא מושפע מזה גם. אז, אתה בא מבית דתי? כן, אני בא מבית דתי, אנחנו ממשפחה טובה, יש את לוח טיקוצ'ינסקי, שזה הוא... מה זה לוח טיקוצ'ינסקי? זה יחיל מיכאל טיקוצ'ינסקי, הוא בן דוד של סבא שלי, והוא מייסד מוסדות עץ חיים בירושלים, אתם יכולים לעשות על זה גוגל ותדע על זה כל דבר. בקיצור, זה משפחה מיוחסת כזאת. אוקיי. יש, אני יודע שיש חסידויות שהיו, איך קוראים לך חסידות הכי, שהיא נחשבת החסידות הכי מוזיקלית. קרלין? לא קרלין. לא קרלין, אז מה אנחנו מדברים? בלז? לא, אני אחר כך אזכר. הם אחראים לשיר הזה שנולד באותו שיר. אני אחרי זה אזכר, אני אשאל אותך. מה אנחנו הולכים לשמוע עכשיו? מה אנחנו הולכים לשמוע עכשיו? הבא על הדיסק זה שיר למילים של אלתרמן, מתוך הסקיצות התל אביביות. שפה עשיתי קצת פדיחה, כי כשאני מצאתי את הסקיצות התל אביביות, אני נורא התלהבתי, כי זה שירים מהממים ומצחיקים, ואני לא הכרתי אותם, למרות שאני קראתי לפני זה. שאלתרמן כתב. כן, אני לא הכרתי, זה שירים שהוא פרסם בעיתון דבר, אוקיי? ואז אני מצאתי אותם רק באיזושהי אסופה כזאת של הרבה דברים, והייתי בטוח שהם לא מוכרים ושלא הלחינו אותם, ואני נורא התלהבתי, והלחנתי, וחשבתי שאני מחדש חידוש גדול. פורץ דרך פה. בדיוק. ורק אחרי שהשיר הזה כבר בוצע בכמה הופעות, גיליתי שאותו שיר בדיוק הולחן, ובוצע לפני זה על ידי אריק איינשטיין. אוקיי. אז... כן, בושה. בושה, כן. לא, לא, כבוד, אני חושב, ויופי שעוד מישהו ילחין את הסקיצות האלה. אז... הרווח כולו של אלתרמן ושלנו. אז השיר ששמתי על הדיסק, אני חושב שזה מבלי להפריע את שלום הציבור. אהו. שזה אתה מכיר את זה, נכון? אני... אז אני לא הכרתי את זה. יכול להיות. כותרות לא אומרות לי כלום עד שאני לא שומע. או מילים או צלילים. עוד פעם, מה עם שלום הציבור זה היה? מבלי להפריע את שלום הציבור. מבלי להפריע את שלום הציבור, אנחנו נשמיע את השיר הבא. הלחין חיים טוקצ'ינסקי. השיר מוקלט בהופעה חיה, ולכם גם האיכות אולי לא מבריקה. Thank you.
זה היה מתוך הקלטה החיה, והזמרת היא? הזמרת שני ורמן, כן, וזה הקלטה חיה מנמל תל אביב. אתה מגשר, עוד פעם, איך אתה מגשר פה בין עולמות לא רק מוזיקליים בתכלס, ויפה שאמרת אקלקטי גם, אני מאוד אוהב את זה, אני בעצמי כמוזיקאי, אני מאוד אקלקטי, אני אוהב לנגן הכל, וגם כשאני כותב אז אני תמיד מושפע מהמון. This is the sign of the time. אנחנו במאה ה-21, כן. שהיא... זה שם המשחק פחות. זה יותר. שם המשחק, אתה חייב. זה הרב תרבותיות הזו. אבל אתה גם ממזג פה את העולם הדתי עם העולם החילוני שבו אתה חי, והמוזיקה. עוד פעם, זה לא מכיר הרבה אנשים שבאים אולי מהרקע הדתי, ואתה בא בהחלט ממשפחה עם מסורת ארוכה. איך מסתדר כל זה ביחד, המשמש? אצלי זה מסתדר מצוין, ואני מאוד שמח שכשאנשים אומרים לי את זה שהם... כי אני חושב שאנשים יותר מדי נרתעים. אתה יודע, יש הרבה מאוד פחד בין חילונים לדתיים. כן. אני אומר דווקא פחד ולא שנאה ודברים כאלה, כי זה מאוד פחד. וחוסר הבנה. חוסר... תשמע, נגיד כשאני הגעתי רק לירושלים, אני דרך אגב גם היום אני גר בשכונה חרדית, אבל כשרק הגעתי לירושלים אני שכרתי עם הרבה שותפים דירה, וכולם היו חרדים כמובן. ואז כשסיפרתי להם שאני לומד באקדמיה למוזיקה, אמרו, מה עם חילונים? גוואלט. לא, ואז הם שאלו אותי, הם לא נזעקו מזה שאני כל כך מופקר, אמרו, והם לא מרביצים לך, והם לא, אתה מבין? יש הרבה פחד משני הצדדים. כן. אז אני מאוד שמח שאנשים רואים שגם אני בן אדם, ושגם, אתה יודע, שבסך הכל כולנו אנשים משני הצדדים, ואני בעצמי לא מרגיש שתי צדדים. אני לגמרי שלם במקום שלי. והסביבה, גם היא מקבלת בהבנה, הסביבה של המשפחה וכו'. כן, אנחנו בסדר גמור. עם העניין של אוקיי, אוקיי. אז אנחנו הולכים, feel free to talk about, כי באמת אין לנו הרבה הזדמנות, לא, אני חושב שאין בכלל הרבה הזדמנויות לקהל מאזינים לשמוע ולקבל תובנות על חיבורים כאלה, למשל, בין עולם יהודי תתי לבין עולם חילוני קוסמופוליטי כזה, איך זה מסתדר, איך זה מתחבר, כי אני חושב הרבה אנשים, הרוב המכריע, רואים את זה בשחור לבן. זה או שאתה זה, או שאתה זה, ולא מבינים את האזור האפור הזה שבו אתה חי בעצם, במידה רבה. תשמע, אני חושב אפור במובן הטוב. אתה שמעת על 50 גוונים של אפור. בשביל הרדיו אתה רוצה שאני אענה לך? לא, רק אם שמעת, אני רק שמעתי, הבנתי על מה זה. אני תמיד אהבתי דרך אגב את הצבע האפור. כן? אף פעם לא הבנתי למה אנשים אומרים שאפור זה משעמם. אני מבין את האנשים ש... תשמע, זה לא... באמת לא צבע. אבל תשמע, אני חושב שהמוזיקה זה המקום המושלם בעצם לחיבור הזה ולדיאלוג הזה, כי זה באמת איזשהו מחנה משותף מאוד בסיסי. כי כל בן אדם שאתה פוגש, לא משנה מה הרקע שלו, יש לו איזושהי מוזיקה בחיים. ולא משנה אם זה מוזיקה מזרחית, או אם זה מוזיקה קלאסית, או מה זה, אין בן אדם שהוא חי בלי מוזיקה. אני לא מכיר לפחות. ואתה מרגיש לגמרי נוח בתוך הקלחת הזו, שיש בה מכל העולמות. אני מאוד, מאוד אוהב... היהודי והנוצרי והמזרחי וה... אני מאוד, מאוד אוהב לנסות את כל הדברים, וללמוד דברים חדשים. אני באמת מאוד, מאוד שמח לזה גם. אנחנו הולכים לשמוע עכשיו קטע שיבוצע על ידי הסימפונייטה באר שבע. נכון, בניצוחו של דורון סלומון. דורון סלומון, ומהו הקטע שנשמע? זה, קוראים לזה שלושה רגעים תזמורתיים. זה בעצם מיניאטורות ממש קצרות, כל אחת דקה וחצי, או... כי אתה אמרת לי, אתה חיים תביא נכון, גברים קצרים. נכון, אני אשם. אז זהו, והם באות ממש אחת אחרי השנייה, כמעט בלי הפסקה. בהשראת מלחין או תקופה או... אני אף פעם לא יודע להגיד זה, בהשראת מה שעבר לי בראש באותו רגע שכתבתי את זה. אתה תגיד לי בעצמך למה זה דומה. נשמע שלושה קטעים? כן.
שלושה קטעים תזמורתיים, אוקיי? קדימה, בוא נשמע, וזה עכשיו את הצד של המלחין הרציני, חיים טוקצ'ינסקי, לא מה קברטי וכו. כנראה. כן, אה? כנראה, אני מניח. רגע, לפני שאנחנו שומעים, כי זה הקטעים האחרונים שאנחנו הולכים לשמוע שהם שלך, של פרייתך. מה עוד אתה עושה בתחום הזה של כתיבה רצינית, נקרא לזה? של כתיבה, אני... האמת היא שבזמן האחרון לא הרבה, כי אני בחיים שלי מאוד מאוד פונקציונלי. אז אני עושה מה שצריך. כן. ואיכשהו מאוד רוצים אותי לנגן ומאוד רוצים אותי לנצח, וכשמנגנים יצירה שלי, אז זה הרבה פעמים... לא, כאילו, זה פחות... יש בזה פחות עניין, אז אני כותב פחות. ואיך אתה רואה את עצמך... מה עתידו של המוזיקאי חיים? איך אתה רואה את עצמך, לאיזה כיוונים מתפתח? אני מאוד מקווה שאני אמשיך לעשות את מה שאני עושה עכשיו, שאני אמשיך לנגן בהרבה מקומות, גם מוזיקה קלאסית, גם תיאטרון מוזיקלי, גם אופרה, מוזיקה קאמרית, אני מקווה לנגן גם דברים שאני לא מנגן עכשיו, שאני מקווה להפתיע את עצמי, אני מקווה לנגן לקהלים חדשים, במקומות חדשים, טוב, אתה בן 27, וכל החיים... אני הייתי רוצה גם לכתוב מוזיקה לבמה, אבל אני כאילו, כן. יגיע. הכל מגיע, הכל מגיע. רק צריך סבלנו קצת, והכל טוב. אז אנחנו הולכים לשמוע שלושה קטעים תזמורתיים של חיים טוקצ'ינסקי בביצוע סימפוניית הבאר שבע בניצוחו של דורון סלומון.
להתראות שבוע הבא, סולמות בזמן.